עכשיו תהיה לו פרוטקציה להתקבל לאיגוד, אה? איגוד? אם הוא יעבוד בטכניון. אה, זה רק בטכניון? חשבתי על פסילי. לא, לא. אתה רוצה קצת מטבול? אתה רוצה קצת? נכון. מתחילים עם הטכניון. בגלל זה, חפתי אחרי. עכשיו, זה בוגרית אבא? מה? בסדר. היום ראינו את אהרון, היא עושה... אני לא יודעת אם הם מולאים בבחינת סתום.